אז מה קורה חברים? אנחנו בסרטון חדש לערוץ, והיום אנחנו משחקים במיינקראפט. אז רציתי להגיד סליחה שלא הייתי סרטונים בזמן האחרון, ושאני אתחיל לעלות שוב. אז רק רציתי להראות לכם פה את מה שאני בונה, ואז אני אעבור לעולם של survival, ואני אראה לכם איך אני שורד, ואולי תלמדו מזה משהו. אז פה אני בונה את הכנסת. וזה די בהשראת ערוץ מסוים שקוראים לו פרלמנטום, וזה ערוץ ביוטיוב די מצליח, ואני העתקתי כמה דברים ממנו, שזה הדלתות, שזה כאילו הרבה דלתות, והקווים האלה. וכל השאר זה בעיצוב שלי, שאני בחרתי לעשות. וקצת הסתכלתי בתמונות באינטרנט, וככה בניתי בינתיים את מה שבניתי פה. אז זה עוד לא בנוי, אבל מתי שאני אסיים לבנות אז אני אראה לכם. פה יש לי דלת סודית שאני יכול לסגור אותה מפה ולפתוח אותה. אין פה ממש כלום בדלת פה, במקום הזה. יש פה רק תיבות בלי כלום שעוד לא החלטתי מה לשים בהם, אבל זהו בעיקרון. כמו שאתם רואים שם סגרתי את הדלת ועכשיו לא רואים את זה יותר. טוב, עכשיו אני אעבור לעולם של survival ואני אראה לכם איך אני בונה. אוקיי, אז עכשיו המשכתי את הסרטון ועוד שנייה זה ייכנס לעולם. אז רציתי להגיד שאני מצטער על האיכות, בגלל שזה מצולם בטלפון שלי, ולא ממש דייקתי על כל המסך, כי זה קצת קשה לדייק על כל המסך. ועוד מעט אני אתחיל לשחק במחשב, ואני אעלה סרטונים רק מהמחשב. אז מצטער שבינתיים כאילו כל האיכות ואיך שאני עורך זה לא טוב, אבל אני אתחיל לערוך מהמחשב. אז דבר ראשון שרציתי להגיד לכם שעושים בעולם חדש, זה קודם כל כורתים עצים. כי אז מתי שזה יתחיל, זה יתחיל עוד שנייה. אז אני אתחיל קודם כל לכרות עצים. אוקיי. הנה, התחיל העולם החדש, עכשיו אני אתחיל לקרות עצים, ואני אעשה שיהיה לי סטאק שלם. אני חושב שסטאק זה 18, צריך לקרות 18 עצים, ואז יהיה 18, מעטים אני מכין, רגע שכחתי קוראים לזה, אני אראה לכם עוד מעט. ומעצים אני מכין סוג של... אמרתי לכם, אני אראה לכם קוביות שעוזרות לי. אני אראה לכם איך כאילו, איך הן נראות. אוקיי, אז עכשיו אני חושב שסטאק זה 18 חתיכות. סטאק, כל עץ אחד זה שווה 4 קוביות. אני אראה לכם איך קוראים להם. רגע. אוקיי, אז הנה עוד שנייה יש לנו 18 עצים. ועוד 2. 1. 2. הנה. אוקיי, עכשיו עושים קראפטינג, ואז שמים את כל הווקווד, שמים אותו פה, והנה, ווק פלנקס קוראים לזה. הנה, זה יוצא סטאק ועוד, אז 16 קוביות של עצים, יוצא סטאק שלם של ווק פלנקס. אוקיי, עכשיו מה שעושים עם הווק פלנקס, דבר ראשון עושים ככה עושים קראפטינג טייבל. ודבר שני
היה אותו פה, ואז מכינים מזה. רגע חכו. הנה, עושים ככה. ולוקחים את כל הסטיק, שיהיה זה בדיוק סטאק, ואז עם הסטיק הזה עושים ככה ומכינים גרזן כזה. מכינים גרזן, ואז עם אלה מכינים גם את הפיקקס. אוקיי. פה יש לנו גם מפה, שגם למצוא דיימונד צריך להגיע ל-13 פה כאילו איפה שכתוב 70 צריך להגיע ל-13, ואז שם מחפשים איך חופרים באדמה ומחפשים שם דיימונד. אוקיי, אז בינתיים נלך לקרות עוד עצים, ואז יהיה יותר מהר עם זה. אוקיי, נעשה ככה. זהו, לא צריך יותר בעצם. עכשיו צריך לקחת סטון, כאילו כאלה. בלוק אוף סטון. לא, קוראים לזה קובלסטון. ואז מזה מכינים גם פיקקס של סטון, כאילו. אז עכשיו הולכים לפה, לוקחים קצת סטיק, שמים את זה ככה. רגע. עושים פיקקס, ואז גם עושים גרזן. אוקיי, אז רציתי גם להגיד שאני מצטער שאתם שומעים את הרעש של השלט של הפלייסטיישן, ושאני אתחיל לעשות במחשב עוד מעט, שיהיה לי מיינקראפט למחשב, וזהו. אוקיי, אז עכשיו ניקח את הקראפטינג טייבל ונלך לחפש כבשים, כאילו כדי להרוג אותם, ואז יהיה לנו מיטה. אני אראה לכם עוד מעט איך מכינים מיטה, למי שלא יודע. עכשיו נחפש כבשים, פה עם הרבה סוסים, לא צריך, נעשה ככה ונהרוג אותו, כדי שיהיה לנו מה לאכול. ראיתי שם כלב או כבשה? כלב. אני חושב שלא נצליח. הנה, יש שם שתי כבשים, יופי. או, 3 כבשים. יפה, תוך שנייה מצאתי. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו ניקח את הקראפטינג טייבל ונכין מיטה. אז מיטה מכינים ככה, שמים את... רגע. לא עושה 3 קוביות כאלה כאן. ולוקחים את זה, עושים ככה. זהו, ככה מכינים מיטה. אוקיי, אז עכשיו
לבינתיים נלך ליד הערים ונשים שם, כאילו נחפור באדמה ואז נשים שם את המיטה ונישן ככה, נישן בלילה. אוקיי. אתם רואים, יש פה הרבה כלבים. רגע, ראיתי שם את... מה ראיתי שם? אני חושב שראיתי שם או איירון או... איך קוראים לזה? רגע, כן. איפה זה היה? אני חושב שראיתי שם... אני אראה לכם את זה, פשוט שכחתי את השם. פחם בעברית, אבל שכחתי איך קוראים לו באנגלית. רואים פחם באנגלית, רגע. קול. הנה מצאתי קול. וזהו, הנה. יש לנו עכשיו 6 קול. אז גם עכשיו בהזדמנות הזאת נכין גם תנור, שככה נשתמש בקול. אוקיי, הנה. זהו. בואו נראה כמה יש לי. יש לי פה 10. אז עכשיו נשים את הקרפטינג טייבל שלנו. הנה ככה. ככה עושים תנור, שתדעו. וככה. עכשיו ניקח את התנור ככה. ניקח גם את זה. עכשיו נכין באותה דמות קצת... רגע. לפידים. הנה, ניקח 8 לפידים וזהו, נמשיך. אוקיי, זהו כבר. עוד שנייה יש חושך. אז בינתיים ניקח את הלפידים ככה. נשים פה לפידים. ונשען במקום הזה. רק נשים פה את המיטה. כאן. וניקח את הקרפטינג טייבל. ונלך לישון. טוב, אז זה הסרטון שלנו להיום. אז תנו סאב, תנו לייק, וגם רציתי להגיד בנוסף שזה יהיה סדרה עם 3 פרקים או יותר, אם יהיה לפחות 10 לייקים. אז זה יהיה יותר מ3 פרקים וזהו, אז זה הסרטון שלנו להיום. אז יאללה, ביי חברים.